שלום ילדים, היום נקרא את הספר ג'ינג'י. אריה שאהב תות. האבא עושה בושות. ספיק רפלו. הדסה מהנדסת בונה שטוטי קופטר. תיר הסחר. בקאט נהאט. תנשיקה שלך לאיבוד. הרפתקאות דוד אריה בג'ונגל הסיבירי. The Very Hungry Caterpillar by Eric Carly. מצפטל. מעשה בחמישה בלונים. היום אנחנו הולכים לקרוא ספר שנקרא אבא עושה בושות, ספר שאני מאוד מאוד אוהב, הקראתי אותו הרבה לילדות שלי, איך לא, אבא עושה בושות. אז כתב אותו מאיר שלב וצייר יוסי אבולאפיה, ספר מהמם, מומלץ מאוד. נתחיל. פעם אחת היה ילד ושמו אפרים. הייתה לו אמא כתבת חדשות, אפרים חשב שהיא משהו מיוחד. והיה לו אבא שרק המציא סיפורים, ותמיד עשה לאפרים בושות. בבריכה הוא אף פעם לא נכנס לעומקים, רק ישב עם כובע בצל. בטיול השנתי של הגן הוא הלך לאיבוד ואפילו לא התנצל. לחתונה של דוד אבטיה הוא בא במכנסיים קצרים. במסעדה הוא הולך להציץ בסירים. ופעם הוא נרדם לפני כולם באמצע אספת הורים. במשחק כדורגל הוא תופס את הכדור בידיים, ולבן שלו הוא נתן את השם הנורא, אפרים. אמא של אפרים הייתה קמה מוקדם, שותה קפה ומיץ אשכוליות, ועם העיתון ביד אומרת, אפרים, תאיר את אבא שיקח אותך לגן. מתאפרת, מנשקת וממהרת למשרד. אבא של אפרים אהב לישון, ובגללו אפרים תמיד איחר לגן. זה היה מאוד לא נעים להגיד לגננת, אבא לא התעורר בזמן. בשמונה ורבע הוא סוף סוף קם, ועוד חצי שעה הוא הסתובב וחיפש. אני בטוח ששמתי את המכנסיים שלי כאן. אפרים כועס. אמרתי אלף פעם לסדר את הבגדים בערב, שבבוקר יהיו מוכנים. זה יהיה מאוד לא נעים אם מישהו ייכנס כשאבא מסתובב בתחתונים. אבא הרכיב אותו לגן על אופניים, ובדרך סיפר לו באוזן על הגמד שאהב שמלות. אבל ברחוב הראשי, כמו תמיד, הוא התחיל לשיר בקולי קולות. זה היה מאוד לא נעים, אפרים לא ידע מה לעשות. תשיר בשקט, אפרים ביקש, אבל אבא שר בקול רם. אנשים הסתכלו, זה לא היה נעים. תוריד אותי קצת לפני הגם. אבל אבא הביא אותו ממש עד לשם. עכשיו תיתן לי נשיקה, אבא התכופף. אפרים ניסה להסביר לו שהוא ממהר. ואז אבא אמר, וכל הילדים שמעו כמובן, אם לא תיתן לי נשיקה, אני אבקש מילד אחר. אל תשאלי איך הוא התנהג, אמר אפרים לאמא. לפני כל הגן, אני כל כך מתבייש. אמא צחקה, מה לעשות, הוא אוהב להתנשק. וחוץ מזה, אפרים, זה מה שיש. למחרת אבא של אפרים לקח אותו לסרט. הוא הרשה לו גם להזמין שני חברים. ברגע הכי מפחיד, אבא כיסה את העיניים ואמר, אני מפחד להסתכל כשהם יורים. אפרים, תגיד לי כשזה נגמר. זה היה מאוד לא נעים, אפרים לא ידע מה לעשות. אל תשאלי איך הוא התנהג לפני אורי ודן, הוא סיפר לאמא בדמעות. עכשיו כולם יגידו שאבא שלי פחדן. בלילה בחושך, לפני שהוא נרדם, אפרים שוכב במיטה ומקשיב לקולות. רדיו מנגן, העקבים של אמא הולכים אל הסלון, טריס נסגר, בחצר של השכן החתולות מייללות, צפצוף רחוק של מכונית, המקרר מתחיל פתאום, ובחדר השני, האבא הזה, במכונת כתיבה, פיק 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 מרעיש, לא נותן לישון. למחרת הודיעה גננת שתהיה חגיגה עם כל ההורים ועם תחרות. היא ביקשה שכל אחד יביא עוגה. אבל אמא אמרה שהיא עסוקה, יש לה רעיון עם שר התיירות. קח כסף אפרים, תקנה עוגה בחנות. אפרים כבר רצה לבכות, אבל אבא אמר, הלילה אני לא אלך לישון, אני אכין לך עוגה שתזכה בפרס הראשון. כל הלילה אבא עפה, והעיר את אפרים בשבע, והראה לו עוגה בכלל לא יפה. בגודל של צמיג, ובערך באותו הצבע. זאת עוגה מגעילה, אפרים צעק. אבל אבא כבר חבש כובע לבן, הביט בראי וצחק, בוא נלך לגן. ובדיוק כמו שאפרים חשש, כל האבות ישבו על כיסאות, ואבא שלו, עם כובע מטופש, עמד על הבמה,
עם כל האימהות. אמא של רחלי עם שטרודל בתבנית, ואמא של יעל עם טורטונים מסוכרים. אמא של מיכה עם בקלאווה רחנית, אמא של יוסי עם עוגת שמרים, ואמא של דן עם גבעת מרציפן. וכולם הסתכלו באבא של אפרים עם כובע ועוגה שתפסה חצי שולחן. הגננת לקחה סכין והתחילה לטעום. עשתה ומצמצה בלשון. ואז היא הגיעה לעוגה של אבא והסתכלה בתימהון. זה היה מאוד לא נעים, כמעט נשבר לה הסכין. רק רגע, אבא אמר, את העוגה שלי אני פורס לבד. עם הסכין הוא רק נגע, יצא ציפוי של שוקולד, ומאמצע העוגה 20 תותים עלו מיד. על השוליים הוא לחץ, מילוי מתוק משם קפץ, ואז לרוחב הוא חתך, וקרם ורוד עליו נשפח. מלפנים ומהצד, שושן סוכר פתאום פרח. וואו, אמרו כולם. נפלא, הידד, הידד. והגננת שאלה, מי לימד אותך לאפות? ואבא ענה, מה זאת אומרת? אבא שלי היה מומחה לעוגות. חוץ מלאפות, הוא לא עשה דבר. רק עשה לי בושות. זה היה מאוד לא נעים. לא ידעתי מה לעשות. לשלומו היה אבא שוטר. לחיים היה אבא רופא. לקלמן היה אבא מסגר. ואבא שלי היה אופה. וזה הכובע שהייתי מחביא לו, כי חשבתי שהוא לא יפה. ואפריים גם שמח וגם התבייש. וגם התחרט וגם התרגש. נו אפרים, אבא אמר, קח אותי הביתה, אבל תן לי יד, אני קצת מפחד בחושך לבד. הגננת צחקה, וצחקו הילדים, וכל האימהות וכל האבאים, ואפרים חיבק את אבא שלו, וסוף סוף היה לו נעים.